לחיי הזוג הצעיר. ותזכרו שלאהוב זה לרצות שהצד השני יהיה מאושר. מאמו, אישוי דיק. דוריס, קומו. מה קרה? שהילדות יקומו לעזור. אני בתור ילדה עשיתי הכל. אף יום חמישי לא היה לי שירותים, ניקיונות, סלטים, הכל אני. דוריס, יאללה, די להתבכיין. עד סוף הארוחה, אבא של דני זרק פה פיוטים שלו ביעמם. תחשבי. אמרי, כסקלבר מנהל. למה? חסר לנו אוכל פה? שכחת שהבת שלך צמחונית? אסדת צמחונית. שלא אוכלת שום חיה? לא שעושה מומו, לא קוקו, לא ממה? איזה שקרנית, איזה... וואחה. מה יש לכם? תפסיקו לריב ככה. תכבדו את מרי לפחות, אם לא את עצמכם. אני רוצה להרים כוסית לחיי מרי. לחיי השילוש הקדוש. חנה, גרציה ומרי. מה את רוצה, מרי? תגידי, מה את רוצה? הלוואי היה נמחק לי הזיכרון בתאונה. הלוואי באמת, והיית משחררת את כולנו מהסיפור הזה. סיפור? זה לא סיפור, זה החיים שלי. במרוקו, להלוות ילדה זה מקובל. מזל שבארץ זה לא חוקי, למה אמא בתוך אתה נותנת אותי. T'entends ça? Quoi? Le silence. Écoute-le bien, c'est la dernière fois que tu vas l'entendre cette semaine.